מכירים את השם חואקין פיניקס? מכירת על זה? ישבתי לפני כמה זמן, הייתי בסנטר בקולנוע, לב, יצאנו מסרט, אפרת ואני, יוצאים ואז יש את הקטע בנות שיוצאים מסרט, אתם שמות אותנו עם התיק שלכם והולכות לשירותים, שעה? אנחנו עם תיק מוזר. שעה, אתם גם לא עושות פיפי, סתם מרחלות, השארתי אותו עם תיק פייטים, אני עם נצנצים, חוגגות, אנחנו עם התיק, קיצר, אני יושב ככה בלב, בסנטר, יושב ככה עם תיק, תמיד אנחנו גם מפוחדים, נכון? לא תחזיק את התיק ככה, כי זה מה, אני גאה בו, אני מחזיק אותו ככה, מפוחד. מולי היה שלט של השחקן חואקין פיניקס. מה שאני שמעתי בראש, זה שהמילה חואקין היא כמו הצלפה של שוט. חואקין. עכשיו זה זה, למה אני לא מתלהב עכשיו? כי עכשיו אני יודע את זה, אבל אז לא ידעתי. אמרתי, אני חייב להגיד את זה, זה לא נשמע לי הגיוני, זה הגיוני? באיתי ככה בשלט, ככה הייתי והתכנסתי בתוך עצמי, אמרתי, חואקין! חואקין! וזה זה, אז הייתי מבסוט, נכון, אני לא דביל, חואקין, והייתי מבסוט! ככה נתתי איזה דקה, שתי דקות עם עצמי, לראות שזה, אני נועל את העניין, סיימתי עם החואקין, חואקין! ואז כאילו בגלל שזה מבסוט, הסתכלתי שמאלה, ישב פה זוג בני 70, איך שהסתכלתי שמאלה, האישה הסתכלה עליי ועשתה ככה, אוי ואבוי. עכשיו אני מבין, זה לא ש... אני מבין, היא ישבה בצד, הסתכלה, ראתה איש מוזר, לא מוזר, איש רגיל, עם תיק מוזר, בוהה ואומר, היא לא ראתה שיש מולי שלט, היא רק ראתה אותי, אומר, חואקין, חואקין, ומבסוט, חואקין. אז כאילו הבנתי מה היא ראתה וזה, והנה אני מוזר, סבבה, בדיחה על חשבוני, זאת לא הבעיה. אחרי כמה דקות הפרד צר מהשירותים, הלכנו, ואז עברנו ליד הזוג הזה, ואלוהים יודע למה, מצאתי לנכון להסביר את עצמי לאישה, לא יודע למה. אני לא מכיר אותה, לא ראיתי אותה בחיים, אני לא אראה אותה בחיים. אני עובר עם אפרת, ואז הזוג, האישה, עשתה כזה לבעלה, כזה, ככה, לא ייצור קשר עין. ואז עברתי, ואמרתי לאישה הזאת, את רואה, יש לי חברה, אני בסדר, והלכתי. למה זה דפוק? היא אשתי, אם אתה כבר מוזר, פחות אל תשקר, למה אני משקר? למה יש לי חברה?